שני של חנוכה, שכונת סג'עיה. מפעל של ממתקים שמחלקים לילדים כשעושים פיגועים. אנחנו מדליקים את האור נגד המקום החשוך הזה ושורפים אותו עד שלא יישאר פה זכר לכל המקום הזה. הרגע מצאנו פיר ענק ממש קרוב לכאן מעבר לפינה, פיר שמשמש לוגיסטית את כל הפירים הנוראים שיש פה באזור. שכונת סג'עיה, שכונה נוראית. שיהיה לכולם חג שמח. חג שמח. נר שני של חנוכה, חג שמח. חג שמח. חג שמח. עבודה מצטיינת. כל המובעות, כל המנה פלסטינית. הכל 3 ב-1,000. תמיד גזר בי לקטנות. 3 יחידות ב-1,000 שקל. ראש, 4,500. בבית ספר. מגברות, 10 ב-1,000. התלמידה המצטיינת, וחברנו, 250 שקלים. עד כה בכל בג'בליה. אני תמיד אמרתי, הערביות הכי שרמוטות שיש. יאללה, משחקים לי פה אותה. כל הג'לביות וכפיות ואללה ודוניה, ובסוף חוטיני מנומר וסטים של שרמוטות. בבקשה, הנה הסטים פה בפנים, עוד חדש באריזה, עוד לא פתחו אותה. מי רוצה סטים? יאללה, תראו איזה סטים. מי רוצה? מי רוצה? סטים נמתחים של בגד גוף.